רשת א', כל ישראל. באזור תל אביב המרכז, רשת א' משדרת בתדר 100.7 FM ובתדר 98.4 FM וגם בתדר 576 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, שלום לכולכם. ושוב אנחנו כאן. מה קרה יעקב? תקלה? עכשיו בסדר, נו טוב. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. על מה נדבר? קודם כל, מה שהיה בחדשות, שמענו על אלוויס. 25 שנה למותו, בגרייסלנד, התאסף קהל גדול בממפיס, טנסי. אנחנו נדבר על כך בהמשך התוכנית. יש לנו כאן מאמר שמופיע, כבר אינני זוכר, או ב-US News או ב-Newsweek, one of them, כמו שאומרים, בהקשר של הזדקנות האוכלוסייה במערב. אנחנו נדבר היום הרבה על זקנים. זה אולי ככה חוט השדרה של התוכנית שלנו, אם אתם מבקשים חוט שדרה לתוכנית הזאת. הדבר השני ששמענו בחדשות הוא על ההצפות בדרזדן. אז אולי חצי מילה, דרזדן עיר עתיקה בגרמניה, במזרח גרמניה, במלחמת העולם השנייה, היא פחות או יותר נמחקה מעל פני האדמה הזאת. הייתה אחת הערים היפות ביותר בגרמניה עד לעליית היטלר ברוב שנות המלחמה, עד שבאו בעלות הברית ועשו לה מה שעשו, והיא נקראה פריז על האלבה. כל כך יפה היא הייתה, אבל היא ספגה מכות נוראות, ועכשיו גם באים השיטפונות ומציפים אותה. גורלה של עיר, מה שנאמר. סתם רציתי להזכיר את הסיפור הזה. בשעתו אנחנו כאן ברשת א', הייתה לנו לתוכנית מעניינת לציון כך וכך שנים לסיום מלחמת העולם השנייה ולהפצצה הגדולה על דרזדן, ובסדרה שלנו על היסטוריה ודברים שהיו, אז נזכרתי בדברים האלה. מדוע אני מספר לכם את כל זה? מפני שההצפות גם בפראג וגם בדרזדן באות כתוצאה משינויים עצומים במזג האוויר, שינויים שאנחנו אומרים המטאורולוגים ויותר ויותר מדענים מסכימים איתם שהם מעשה ידינו להתפאר. אם מטעם זה ואם מטעם אחר, לא ניכנס כרגע לפירושים המדעיים מדוע זה קורה, אבל קרוב לוודאי שזה מעשה ידי אדם. והדבר הזה לא בא לידי ביטוי רק בגל קור בלתי רגיל מלווה בחום ובתוצאה של גשמים עצומים באירופה, אלא גם בגלי חום נוראים ללא תקדים בארצות הברית, באירופה וגם בישראל. אני יודע שהשנה אנשים אומרים כזה חום עוד לא היה, ונוהגים לומר כך, כזה קיץ לא היה, כזה חורף לא היה. בדרך כלל הזיכרון הוא קצר, אבל לא תמיד זה המצב, וישנן סיבות לדברים האלה. ובאמת כנראה שמזג האוויר גם בקיץ וגם בחורף ביותר ויותר חלקים מן העולם הופך להיות יותר ויותר קיצוני. במה דברים אמורים? אני כאן מתבונן במאמר שמובא מהמדור מדע ובריאות של הניו יורק טיימס של אתמול, והוא נקרא המחיר הנורא של גלי החום שפקדו את ארצות הברית. ומה שהמאמר מספר לנו, שאנחנו שומעים על סופות הוריקן, ושאנחנו שומעים על טורונדוז, על טוויסטרים, והדברים האלה מאוד דרמטיים. לראות טורונדו מתקרב זה דבר מפחיד שאין שני לו, ולראות את פס ההרס שהוא עושה זה גם דבר מבהיל, וזה גם מצטלם נהדר בטלוויזיה. אותו דבר נכון לגבי סופות הוריקן שמכות מלב האוקיינוס ואז מתפרקות אל החוף כמה קילומטרים פנימה, וזה מצטלם, הרוחות האלה ששוברות עצי תמר ולוקחות דקלים ולוקחות בתים ומרימות אותם באוויר. אלה דברים שמה לעשות, המצלמה אוהבת, וגם אנחנו אוהבים לשבת צפונים בבית בטוחים ולראות את הכל מתפרק אצל מישהו אחר. כשזה לא נוגע לנו זה תמיד נחמד לראות,
והדברים האלה עושים רושם גדול, אבל אתם יודעים, כל סופות הטורונדו האלה וכל סופות ההוריקן האלה ביחד הורגות בממוצע שנתי כ-200 אנשים. גל חום אחד בארצות הברית בקיץ הורג יותר מ-1,500. זה מה שהמאמר מלמד אותנו. אין קטלן גרוע יותר מגלי חום. ומביאים כאן כדוגמה מאוד קיצונית את גל החום שפקד את שיקגו ב-1995, זה לא לפני הרבה שנים, ואנחנו דיברנו על כך גם בתוכנית הזאת, כי היא קיימת הרבה יותר משבע שנים התוכנית. וזה היה גל חום שתקף את שיקגו במהלך של 8-9 ימים, וזה הגיע ל-100 מעלות פרנהייט, שזה 38 מעלות צלזיוס. אז נכון, באילת יש 40 ו-42 וגם 44, אבל באילת יבש ויש זרימה של רוח, ויש מיזוג אוויר, וכאן מדובר בחלקים הפחות מוגנים של העיר. זאת אומרת, גל חום שתוקף עיר, ומדובר על, על, על גל חום כזה שהביא לקריסה של תחנות הכוח, ואז 50,000 אנשים נותקו מהספקת החשמל. כמובן, כמובן שאת הספקת החשמל מנתקים קודם כל לאזורים היותר עניים. ככה זה מקובל כמעט בכל מקום, ואז כל אותם מסכנים שיושבים באיזה בלוקים של בטון בבתי מגורים הענקיים האלה, בלי מיזוג אוויר, בגלי חום איומים, פשוט מתים. והמצב אז בשיקגו היה כל כך נורא, שלא היה מקום בחדרי המתים של העיר, והיו צריכים לארוז את המתים בתוך מכוניות קירור שהיו צמודות לחדרי המתים, לבתי החולים מבחוץ. היו בתי חולים שסגרו את הדלתות, לא הכניסו אנשים שהתמוטטו מהחום. ובדרך כלל אלה המסכנים, ואלה האנשים שאין להם כסף, ואין להם ממה לשלם, והתזונה שלהם לא טובה, והם קשישים, והם עריריים, ואין מי שידאג להם, ואין מי שישים לב עליהם. ומה לעשות שסוג האוכלוסייה הזה וסוג המכה הזאת הוא לא דבר שמושך את עין המצלמה, זה דבר שמצטלם באופן משעמם. אז כיוון שהוא מצטלם באופן משעמם, לא כל כך שמים לב. כשהאפידמיולוג הראשי של שיקגו קבע ש-525 אנשים ספו ממכת החום, אז המרכז למחלות מדבקות באטלנטה ג'ורג'יה נזף בו, כי הם אמרו, אנחנו לא אוהבים הגזמות, והדבר הזה רק גורם לפאניקה בציבור. לא נגרמה שום פאניקה, מפני שהעיתונאים והתחנות הטלוויזיה לא כל כך התעניינו בנושא. אבל אחרי שהגיעו המומחים מה-CDC, המרכז למחלות באטלנטה, ובדקו מקרוב את דוחות נתיחות המוות והגורמים האחרים, מסתבר שהאפידמיולוג של שיקגו, לא זו בלבד שלא הגזים, הוא הגזים לרעה, זאת אומרת היה שמרן מדי, מפני שמספר המתים התקרב ל-700, מהחום לבד, באותם 8 ימים בשיקגו ב-1995. והמאמר מספר לנו את הסיפור הזה כדי לומר, ראו, זאת רק ההתחלה. הדברים האלה יימשכו ויימשכו, וצריך לשים לב לזה. וטוב שנרשום לפנינו שגל חום כזה שתוקף עיר, נגיד תל אביב או מה, הוא קטלן הרבה יותר גדול מגורמי טבע אחרים. במקרה הזה אנחנו גם יכולים לבוא ולומר, מעשה ידינו להתפעל. לרגע לא נשכח את זה. טוב, יש לנו כאן עוד מאמר על כלבת ורקונים, אבל אנחנו נדחה אותו, ואם נגיע אליו נגיע בהמשך. כרגע אני רוצה לעבור לעמוד הראשי של International Herald Tribune של היום. אתם יודעים, העיתון מודפס בארץ, וזו חוויה שאני עדיין לא נרגע ממנה. הלוויין מדפיס לנו את עיתוני אירופה וארצות הברית, אנחנו מקבלים את הניו יורק טיימס לפני שבניו יורק מישהו יתעורר כדי לקרוא את העיתון. דברים מאוד מאוד מעניינים. קודם כל יש לנו כאן סיפור על הוצאות להורג. במערב ארצות הברית היא אחת ארצות הברית ויפן, שתי המדינות כמעט היחידות שעדיין מוציאות להורג. צריך לדייק, ארצות הברית מוציאה להורג גם כמדינה פדרלית, וגם, הלא בארצות הברית ישנם 50 מדינות, חלק מהמדינות מוציאות להורג. לדוגמה, ניו יורק, מסצ'וסטס אינן מוציאות להורג. טקסס כן מוציאה להורג. טקסס, מי שעמד בראשה עד לפני זמן לא רב, היה נשיא ארצות הברית הנוכחי, ג'ורג' בוש, והדרישה להוצאה להורג באה על ידי משאלים מסודרים והצבעות מסודרות, זה מה שהקהל רוצה. אגב, במאמר מוסגר, יש לנו כאן, נדמה לי, מהאובזרבר או מהסנדי טיימס, נתון שאומר שהאמריקאים בכלל מאמינים באנישה קשה, הם מאמינים בבתי סוהר,
פר קפיטה בארצות הברית יש יותר אסירים מאשר, פי חמישה יותר אסירים מאשר באנגליה. מספר האסירים בבתי סוהר בארצות הברית עולה על 2 מיליון מתוך אוכלוסייה של 300 מיליון. לא לפי מספרים מוחלטים, כי זה ברור, אבל גם בממוצע, פר קפיטה, מה שנקרא. והם הוציאו להורג, עכשיו הוציאו להורג, לפני, מתי הוציאו להורג? אתמול או משהו כזה, הוציאו את חוויאר סוארז מדינה להורג. מקסיקני שרצח ב-1988, בלש, אז 14 שנים הוא נאבק על חייו, והוא הוצא להורג. ונשיא מקסיקו, פוקס, היה אמור לבקר בחווה של ג'ורג' בוש הנשיא בטקסס בעוד 10 ימים. אז הוא הודיע לו שלאור הנסיבות הנוכחיות ואי הרצון, אי הנחת שיש לו מזה שהוציא אותו להורג, הוא חושב שזה לא יהיה, it won't be appropriate, זה לא יהיה מתאים אם הוא יבוא לבקר אותו. בקיצור, סתירת לחי, מה שנקרא פצצה לנשיא ארצות הברית, מצד נשיא מקסיקו, אפילו במקסיקו לא מוצאים להורג, ואירופה כמובן שמחה ומוחאת כפיים, כי שם האהבה לג'ורג' בוש איננה גדולה, וחלק מהם גם קוראים לו הטליין מטקסס, וכל מיני דברים גואליים כאלה. זה סיפור אחד. סיפור נוסף שכדאי לתת עליו את הדעת הוא בעמוד הראשי כמובן של היום, הוא השיטפונות בגרמניה, השיטפונות באירופה בכלל ועוד דברים כאלה. סיפור נוסף הוא בעמוד השער, מאוד מאוד מעניין. אנחנו קוראים בעיתונים שלנו שהאינפלציה עולה, נדמה לי שהמדד האחרון מדבר על 0 נקודה כמה יעקב? 6 או 8? 0.6, בסדר, גבוה. היו ימים שאנחנו היינו מאושרים, זה היה פחות מ-10%, אבל היום אנחנו כבר רוצים יותר, ובצדק. יש גם אבטלה, האבטלה גבוהה מאוד, ואני רוצה להעביר אתכם לגרמניה עכשיו, לפרנקפורט. יש בגרמניה היום למעלה מ-4 מיליון מובטלים, ואם אנחנו מדברים על גרמניה כמדינה שיש בה כ-60 מיליון בני אדם, אז אנחנו מדברים על מה? 8%, קצת יותר, יותר מ-4 מיליון מובטלים. יותר מ-8% אבטלה, שזה קצת פחות מה שאצלנו, אבל עדיין גבוה מאוד, והיה עוד יותר גבוה. ויש להם את אותן בעיות שיש לנו, תתפלו, אותן בעיות. מה הבעיות? אנשים שאינם עובדים מקבלים תנאים מאוד נדיבים מהמדינה, מדינה צעד, והקופה של העם הגרמני הולכת ומתרוקנת. ואין להם כסף, אז הם רוצים לקצץ בהטבות שניתנות למובטלים, והמובטלים מאוד כועסים, ואחד מהמובטלים הוא לוטר ווסלר, ולוטר ווסלר הוא לא פחות מאשר אחיו של גרהרד שרדר, הקנצלר הגרמני. יחד גדלו באותו חדר בבית ככה במשך 20 שנה. אגב, הוא חצי אח. מדוע חצי אח? מפני שאביו של שרדר היה חייל ביוגוסלביה במלחמת העולם השנייה, וחוסל בפעולה של פרטיזנים. לפני איזה זמן שרדר עלה לקברו, שהתגלה על ידי בדיקות DNA ומה פחות או יותר יתרו את הקבר, והוא עלה לשם בביקור פרטי עם אחותו. הוא דרש ששום צלם לא יצטרף אליו, וכיבדו את רצונה, מותר לו בהחלט, אבל אמו התחתנה עוד פעם, והתוצאה היא לוטר וסלר, שהוא מובטל. כרגע הוא עובד באופן זמני בתור מדריך תיירים גרמנים במיורקה, אבל עוד מעט העונה תיגמר, והוא יחזור הביתה והוא מובטל, והוא מאוד כועס. הוא מודיע לעיתונאים שהוא מאוד כועס, מה זאת אומרת, לוקחים לו את הזכויות, והמדינה תשלם לו פחות מהאבטלה, מהו השם שאין לו עבודה. אנחנו רואים כאן את הצילום שלו, ואני חייב לומר לכם, הוא נראה נבח. הוא נראה נבח. אז לא עוזר לו, אגב, שהוא אחיו של הקנצלר. אגב, דר שפיגל, בשבוע שעבר, פשוט לא היה לי זמן להביא לכם את זה, סיפר לנו על מאמר גדול מאוד על שרדר, שהמשכורת לא מספיקה לו. הוא בסתר ליבו מחכה ליום שבו הוא יגמור את עבודתו כקנצלר של גרמניה, יכתוב ספר זיכרונות ויעשה, איך החבר'ה אומרים, מכה. מפני שיש לו אישה מאוד יפה ונחמדה, אבל יש לו עוד שתי נשים שהוא חייב לשלם אלמוני, הוא חייב לשלם להם מזונות וכל מיני התחייבויות אחרות, ונבח המשכורת של קנצלר לא מספיקה. אז הוא מתקשה מאוד, יש לו בעיות פיננסיות לא קלות בעצמו, אז אני מניח שגם קשה לו לעזור לאח. יש לנו כאן עוד מאמר בעמוד השער על כך שהניו יורקרים מבסוטים, העלו את מחירי הסיגריות. זה מגיע ל$7.5 לחבילה, לקופסה, זה מחירים לא נורמליים דרך אגב.
וראש העיר עכשיו, בלומברג, מאוד מבסוט. זה יהיה עונש לכל המעשנים, והם ילמדו לעשן פחות, מקווים שישנו פחות. אגב, בעניין הזה אני רוצה להזכיר לכם שהיה לנו מאמר מאוד מעניין. ישנה באי מנהטן, ישנה תחנה אינדיאנית. מהי התחנה האינדיאנית? היא שייכת לשבט אינדיאני, ועל פי הסכמים היסטוריים, הלא קנו את האי הזה מן האינדיאנים, במחיר המופרז של בטח שתי חביות וויסקי או משהו כזה, לא משנה. אבל לפי הסכמים היסטוריים, לאינדיאנים יש זכויות טריטוריאליות בנקודות מסוימות, כולל מנהטן, בכל מיני מקומות באמריקה. ושם הם רשאים למכור מוצרי אלכוהול וטבק בלי מכסים ובלי מיסים. אז המון אנשים קופצים לשם וקונים בעשירית המחיר, הם קונים סיגריות, וזה דופק את עיריית ניו יורק בכמה מיליוני דולרים טובים לשנה, והם מאוד כועסים. אבל הקונגרס אמר, לא יעזור שום דבר, זה הסכמים שאנחנו נעמוד בהם, מותר להם למכור בלי מכסים, זה אקס-טריטוריאלי. אז זה ככה בין השורות. זה עדיין לא אומר שאישון סיגר זה דבר בריא, שיהיה ברור לכולנו. דבר מאוד מאוד לא טוב. יש לנו עוד סיפור אחד כאן על גנים שקשורים לבעיות של למידה ושפות, אבל על כך אנחנו נדבר מחר בתוכנית שלנו. אמרנו שאנחנו נדבר על זקנים, בואו ננסה למצוא חומר על זקנים, ויש לנו כאן, נתחיל מאיידס. נשמע פרדוקסלי, מה לזקנים או לאיידס? אבל הנה, אני מסתכל כאן בשבועון האמריקני US News and World Report, 12 באוגוסט, זה טרי, נכון? והוא מלמד אותנו, העיתון הזה, שאיידס, הווירוס הנורא הזה, לא כל כך מתרשם מזה שאדם הוא בן 20, ובמלוא עונר, או שהוא בן 60, 70 או 80, והוא בקושי, הצרכים המיניים שלו הרבה יותר מצומצמים, אבל הם מספיקים כדי לקבל את הווירוס או להעביר את הווירוס במקרה שמישהו נשא, HIV. במילים אחרות, מספר האנשים בני 50 ומעלה שהם נשאים של הווירוס, הוא 13% מכלל הנשאים של וירוס האיידס בארצות הברית, וזוהי עלייה מ-11% ל-13%, עלייה בעשור האחרון, עלייה מאוד מדאיגה, והמגמה הזאת תימשך. היא תימשך מכמה וכמה סיבות, ואנחנו כאן נגיע גם למאמרים אחרים ונראה אותן, מטעם מאוד פשוט. מספר האנשים בני 50 פלוס ובני 60 פלוס הולך וגדל כל הזמן, במערב אני מדבר. לא זו מלבד שהוא גדל, אלא שהאנשים האלה א', הרבה יותר בריאים, ובית מבחינה מנטלית הנכונות שלהם לחיות חיים הדוניסטיים, טוב, לא הדוניסטיים ממש, אבל למצות את החיים עד תומם, להנות, להוציא כספים, לרכוב על אופנועים, הרלי דיווידסון מוכר לבני 50 פלוס, וזאת שערוריה בפני עצמה, אופנועים, וגם להנות מהרפתקאות מיניות, גדול ללא שיעור, ללא השוואה למה שהיה בעשורים קודמים, למה שאנחנו הורגלנו מהורינו, במילים אחרות. וכל הבייבי בומרס האלה, כל החבר'ה שנולדו בשנות ה-50 אחרי מלחמת העולם השנייה, כשהחיילים חזרו הביתה, 13 מיליון חיילים שירתו בצבא ארצות הברית במלחמת העולם השנייה, זה מספר לא קטן, והם חזרו הביתה והם רצו להקים משפחות והביאו ילדים, והילדים האלה עכשיו נכנסים לקבוצת הפנסיה, בני ה-60 פלוס, והם בריאים ויש להם המון כסף והם רוצים ליהנות מהחיים, וחלק גדול מהם חושב שקונדומים זה רק כדי למנוע הריון. אז לא, קונדומים זה גם כדי להקטין, לא למנוע לחלוטין, אבל להקטין באופן דרמטי את האפשרות של הידבקות מהווירוס הנורא הזה. והנתונים הם לא טובים, לא טובים. למשל, סקר שעשה משרד הבריאות האמריקני ב-1999 מראה שקבוצת הגיל 45-59 היו הרבה יותר פתוחים למגע מיני בין זוגות לא נשואים וכל הדברים האחרים, כולל מין אוראלי וכל מיני דברים שלא עלו על הדעת בדורות הקודמים, מאשר באיזה תקופה אחרת בתולדות ארצות הברית. ואני יכול להכביר עוד ועוד ועוד נתונים סטטיסטיים, אבל זה לא ישנה. אם אתם רוצים לדוגמה, ישנו מחוז בפלורידה, דייד קאונטי, שבו 20% מנשאי ה-HIV הם אנשים בני 50 ומעלה, ואם אנחנו נביא בחשבון
שבפלורידה מריכוז הזקנים הוא הכי גדול בארצות הברית, מפני ששם מזג האוויר יותר טוב, ומה לעשות, כשמגיע החורף, אז הקור לא נעים לעצמות הזקנות. אז הדבר הזה מאוד מדאיג, מאוד מדאיג. וצריך לשים לב לזה, ולא כל כך נותנים את הדעת על העניין הזה. לא נותנים את הדעת על העניין הזה. עוד סיפור על על נושא הזקנים, אם זיכרוני אינו מטעה אותי, תהיו טיפה סבלנים, נמצא כאן באיקונומיסט הבריטי. ואני חייב לומר לכם קודם כל שעמוד השער של האיקונומיסט, השבוע, ה-16 באוגוסט, מראה לנו כאן מוסלמית ככה, עיניים מאוד יפות, והשאלה היא Europe's Muslims, זאת אומרת המוסלמי של אירופה, והשאלה היא אם הדת המוסלמית קומפטבילית או תואמת את ערכי המערב. המסקנה של העיתון היא שכן, ודאי שכן, רק זה דורש חינוך וסבלנות. נו טוב, השאלה היא איך הדברים האלה הסתדרו עם מרכיב ההיסטוריה, אנחנו לא יודעים, וזה על רקע הספר שדיברנו עליו ארוכות של אוריאנה פלאצ'י, העיתונאית האיטלקייה, זוהמת שהגדירה את האסלאם כדת מקוללת שכל מה שיש לה זה לנסות להרוס את קרונות הדמוקרטיה המערבית וכן הלאה. זה עמוד השער, אבל לא בכך נתעסק, אלא במאמר אחר, דווקא במדור ביזנס של האיקונומיסט הבריטי בעמוד 51. והמדור עוסק בבני ה-60 פלוס בעולם המערבי, וקודם כל הוא נותן לנו כמה וכמה נתונים. נכון לשנת 2002, 22-23% מן האוכלוסייה ביפן הם בני 60 פלוס. זה אחוז מדהים, זו קפיצה אדירה. בשנת 2050 הם יהוו 41% מהאוכלוסייה. אז אני כבר לא מדבר על יתר הבעיות שמישהו שצריך לעבוד או לפרנס, וזאת אומרת על כתפי הפחות ופחות צעירים, יוטל יותר ויותר עול של כלכלה ורווחה של אנשים בני 60 פלוס שמספרם ילך ויגדל. במערב אירופה נכון להיום מספר בני ה-60 פלוס הוא 21%, ובשנת 2050 הוא כבר יגיע ל-36%. בארצות הברית, ארצות הברית הרבה יותר צעירה מיפן יפן ואירופה, בין היתר מפני שמדיניות ההגירה שלה לפחות עד ה-11 בספטמבר 2001 הייתה הרבה יותר ליברלית, ובארצות הברית נכון להיום מספר בני ה-60 פלוס מגיע ל-15%, בשנת 2050 הוא יתנסה ל-27% או משהו כזה. אבל בכל מקרה אנחנו מדברים כאן על מספרים עצומים. עכשיו תסתכלו על זה, אנחנו אומרים הם נעשים מה שאומרים באנגלית wealthiest או wealthier and healthier, זאת אומרת יותר עשירים ויותר בריאים. אם ניקח לדוגמה את בני ה-65 פלוס בשנת 1960, בני ה-65 פלוס היו 35% מהם חיו מתחת לקו העוני. 35% חיו מתחת לקו העוני. בכלל אנחנו אומרים שבני ה-65 פלוס צריכים להיות יותר עניים מבני ה-20 או 35 פלוס, מפני שכבר אין להם מקורות פרנסה, הם צריכים להסתמך על פנסיה, והפנסיה היא מקור הכנסה די מדולדל ולא דבר שאפשר לסמוך עליו, אלא אם כן אתה עובד רשות השידור, שאז הפנסיה היא ענקית כמו. אתה יודע את זה יעקב, לא? כמובן, לכן אתה מחייך. והמספר הזה ירד מ-35 מתחת לקו העוני ב-1960 ל-10.2 מתחת לקו העוני בשנת 2000. למור, מספר העניים בקבוצת ה-65 פלוס ירד באופן דרמטי ב-300%, בעוד שבאוכלוסייה הכללית בארצות הברית הוא ירד מ-22% באותה תקופה ל-11.3%. המגמה הכללית היא מאוד יפה, אבל היא דרמטית ביותר בקבוצת הגיל הזאת. אלה אנשים שיש להם השקעות כספיות נכונות, יש להם בתים, יש להם כסף, יש להם בריאות, ובניגוד לדורות הקודמים הם גם לא קמצנים. ושואל כאן המאמר, אז למה השווקים, למה היצרנים מכוונים את כל התעשייה לצריכה פנימית לצעירים? למה בפרסומות אנחנו רואים רק צעירים וצעירות תוזזים ותוססים כאלה, ואין הכוונה לקבוצת ה-65? אחת המסקנות היא שגם בתחום הזה של ייצור לצורכי פנים,
ישנן תפיסות שמרניות שאומרות שאנשים בני 65 פלוס הם קמצנים, הם יוציאו רק על דברים הכרחיים וחבל לבזבז את הזמן עליהם. וטוען מחבר המאמר שהדבר הזה הוא לגמרי טיפשי ולא נכון, כי זה שוק ענק, זה שוק שיש בו הרבה מאוד כסף, וחבל לא להתייחס אליו. אנחנו גם לא יכולים שלא להתייחס לשעון, אני חייב לומר לכם, והשעה היא כבר 9:30, עוד 6 שניות, 9:30 בדיוק נמרץ, וזה הזמן אולי לשמוע כמה צלילי מוסיקה, ואנחנו נשמע כאן אולי קטע מתוך האוברטורה לקנדיד של ליאונרד ברנסטיין, יצירה יפהפייה, אתה מכיר אותה יעקב, נכון? ואחר כך נשוב לענייננו כאן על שולחן המערכת, בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. היו עמנו. קטע מתוך הפתיחה לקנדיד, בהמשך, אם יהיה לנו זמן, אני לא מבטיח, אם יהיה לנו זמן, אנחנו נשמע קטע מתוך תרועה לאדם הפשוט של אהרון קופלנד, גם הוא מלחין אמריקני, גם הוא יהודי, ואנחנו נראה שיש איזשהו דמיון ברקמת הצלילים בין שתי היצירות האלה. אבל לא כעת, כי אני רוצה לעבור לנושאים אחרים. גוף האדם, יש לנו ידיעה מדור הבריאות, הרפואה של הניו יורק טיימס מאתמול, שמספר לנו על כך שה-Food and Drug Administration, זאת אומרת מנהל המזון והתרופות הפדרלי של ארצות הברית, הוא הגוף שקובע איזה תרופה תאושר, לא תאושר, מה לבטל, מה לפסול, הורה לחברה בשם Cryolife Corporation להפסיק לתת שירותים. מה החברה הזאת עושה? היא מוציאה חלקים מגופות של בני אדם, והם עוברים עיבוד במעבדה, בדיקה כמובן שלא יהיו מזהמים, לא יהיו וירוסים, לא יהיו חיידקים, או פטריות, ואז מעבירה אותם לבתי חולים. למשל סחוס, קאטלג', שמשתמשים בו בניתוחי ברכיים, 650 אלף אמריקנים עוברים ניתוחים כאלה מדי שנה, מחציתם מקבלים את הסחוס, כאמור, מגופות שעברו ביקורת מאוד כבדנית, על ידי קריאולייף, כך העניין מתבצע. אלא שמסתבר שתקנות הסטריליזציה לא נשמרות שם בכבדנות מספיק טובה,
ובשבועות האחרונים 27 אנשים נפגעו ממחלות זיהומיות, ואחד מהם אפילו שפה, כתוצאה מרקמות שקיבלו דרך ה-Creolife Corporation. ומנהל המזון והתרופות הפדרלי הורה להם להפסיק לתת רקמות כאלה, והפאניקה היא עכשיו גדולה מאוד, זה מאוד מפחיד. יש כמובן 1001 דרכים איך לבדוק את הדברים האלה ואיך לדאוג שלא יקרו, אבל אתם מתארים לעצמכם את מפח הנפש כשאני צריך למשל כליה, ואז משתילים לי כליה עם אבן, למשל. זה יכול להיות נחמד, לא? וגם הדברים האלה קרו פה ושם. ההזנחה יכולה להיות גדולה מאוד, ומישהו צריך להשגיח, הממשל הפדרלי משגיח. אני עכשיו בנושא בריאותי אחר, שזו ידיעה שהופיעה ב-Associated Press, ב-International Health Tribune, שלפני יומיים, ואינני יודע אם הגיע לעיתונים שלנו או לא, אבל היא נוגעת לתפריט האוכל שלנו, לדיאטה שלנו ולאלצהיימר. אז אנחנו יודעים שלהיות זללן זה דבר לא טוב, לא בריא. אוכלים הרבה, אז עולים במשקל, קודם כל אנחנו מכוערים יותר, כי החברה המערבית פוסלת את זה. אנחנו גם הרבה פחות בריאים, וזה הרבה יותר חשוב. אנחנו יותר נתונים למחלות לב ומחלות של כלי דם וסרטן, וכל המראים בישים שאפשר לספור, אפשר לספור כשהקלוריות רבות מדי. לא זו בלבד, אלא שגם הרבה קלוריות, וגם כשחלקן הגדול מגיע משומנים מן החי, זאת אומרת מעורבים ירושלמים, ומה עוד יש, שווארמה, ושניצלים, ושפיצלים, וכל מה, כל מה שנוזל משומן, זה גם מאוד מאוד לא בריא. אז כאילו לא די לנו בזה, אז הנה מגיע עכשיו, מתפרסמות תוצאות פרלימינריות, אני מקדים ואומר, פרלימינריות ראשוניות של מחקר שנערך בארצות הברית, והראה על פי במחלקה לרפואה של אוניברסיטת קולומביה, והוא הראה שחור על גבי לבן שאנשים שהתזונה שלהם היא לא נכונה מהבחינה הזאת, הרבה מדי קלוריות, וחלק גדול מן הקלוריות המיותרות האלה בא משומן מן החי, הם גם פי שניים יותר פרון, יותר חשופים לאלצהיימר. במילים אחרות, החשיבות של המחקר הזה, ואני עוד פעם מקדים ואומר, אלה תוצאות ראשוניות, והחוקרים עצמם, אוניברסיטת קולומביה, מקדימים ואומרים, להיזהר אלה תוצאות ראשוניות, אנחנו נמשיך ונבדוק, כרגע אנחנו לא יכולים לבוא ולומר מה בדיוק קורה כאן, אבל אם הדבר הזה נכון, והסימנים מראים שיש בזה משהו, זאת הפעם הראשונה שבה אפשר להצביע ולומר, אהה, אלצהיימר זה לא רק תוצאה של צירופים גנטיים שירשתי מאמא או מאבא או ממי שלא יהיה, אלא גם תוצאה של אני והסביבה. זאת אומרת, אני אוכל לא נכון, אני משתולל באכילה, אז הנה מה שאני משלם. ישנם מחקרים שמנסים לבדוק גם את זה, עצם העובדה שאני אוכל הרבה ואני שמן, אני מדבר על השמנים שבינינו, הרי רוב השמנים בעצם לא רוצים להיות שמנים, הם כל אחד חולם להיות יפה כמו כוכב קולנוע, כמו אני יודע מי, אטום קרוז או מישהו אחר כזה, אבל זה לא הולך לו, ואולי יום אחד יערך מחקר שיצביע על כך שחוסר היכולת של אדם לרסן את התיאבון שלו, נובע מאיזשהו מרקם גנטי שהוא עצמו גם תורם לאלף בית גימל דלת. אינני יודע, ימים יגידו. אנחנו עדיין בענייני מחלות ועדיין בענייני זקנה, ואני מחפש כאן בדחיפות מאמר על אלוויס. הבטחנו לכם, אלוויס פרסלי, אז הנה מצאתי, ניוזוויק של השבוע. ניוזוויק של השבוע, גיליון 19 באוגוסט, לא להתפעל מהתאריך הזה כי הם תמיד הולכים קדימה. והמאמר מתחיל בעמוד 50. והוא מספר לנו, אלוויס אהרון פרסלי, שמו האמצעי היה אהרון, אהרון אם תרצו, A-A. והוא היה זמר מאוד מצליח, ולפני 25 שנה הוא הלך לעולמו, כשעשו נתיחה שלאחר המוות, החוקרים שם פשוט לא ידעו את נפשם. מספר הסמים שהיה בגופו והתערובת של הסמים הספיקו כדי להרוג פיל. אבל הוא לקח אותם מכל כיוון, הוא גם סבל מהשמנת יתר וכן הלאה. את כל הדברים האלה כבר שכחו, מפני שמי שבא היום לממפיס טנסי, למקום לחווה שלו, לבית, למקום שבו הוא בילה את שנות הזוהר והפאר שלו, יראו גבר מקסים ויפה בציורים, בצילומים. כמה נתונים על התופעה המדהימה הזאת, מפני שהאיש הזה
במותו גורף כל שנה. זאת אומרת, הקורפורציה שנקראת, הקורפורציה של החברה שנקראת Elvis Presley Enterprises Incorporated, שמנוהלת על ידי ביתו, ליזה מרי, שהיא עכשיו התחתנה, נדמה לי, בפעם השלישית, עם איזשהו שחקן קולנוע, מרוויחה החברה הזאת כל שנה $35 מיליון. זה לא רע בשביל אדם שמת לפני 25 שנה. זה בכלל לא רע, הוא עומד בראש הרשימה. עכשיו, כשבאים לשם לביקור, אז הכניסה לבית, $16. אם אתם רוצים לראות גם את הקדילג הוורוד, היה לו קדילג וורוד, הוא קנה אותו במתנה לאימא שלו. לא, לאימא שלו, נדמה לו, הוא קנה סגול או משהו. משהו בטעם מזעזע כזה. זה עוד $9. ואנשים עומדים במספרים שלא יתוארו. עכשיו, ישנם 6,000 מותגים שהם נושאים את שמו של אלוויס פרסלי, ונמכרים בכל רחבי ארצות הברית. כל דבר כזה כרוך כמובן בתשלום לאינקורפורציה הזאת, לתאגיד הזה שנושא את שמו. ומבקרים שם 600 אלף אנשים בשנה, ועכשיו מצאו איזשהו תקליט נשכח שלו, עשו לו עיבוד דיגיטלי, צרפו אותו לאיזה נשכחון אחר, ועשו תקליט שנמכר ב1,600,000 עותקים. שוב, לא רע לזמר שהפסיק לשיר לפני 25 שנה, בנסיבות טרגיות, מה שנקרא. בכלל לא רע. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל זה, ואיך זה מתקשר לנושא המרכזי של השידור שלנו היום? אמרתי זקנה. המאמר הוא מאמר מאוד מעניין. היום, בדיוק היום, אנחנו הרי זקנים, נדמה לי, ממפיס טנסי, באיזה 9 שעות או משהו כזה. אבל הנקודה היא שמספר המבקרים הולך ויורד, מפני שהמבקרים בגרייסלנד, בממפיס טנסי, הם בייבי בומרס. הם אלה שגדלו על אלוויס ובאו לעולם בשנות ה-50 המוקדמות, שנות ה-60 המוקדמות, משהו כזה. הדור החדש אפילו לא נולד כשאלוויס מת. אז כאן הם מספרים לנו סיפור על איזה סבתא שלוקחת את שתי הנכדות שלה ועולה לקבר של אלוויס להניח פרחים ולבקר בגרייסלנד, וזה הטריט שהיא נותנת לנכדות שלה. היא באה לבקר שם בפעם, תקשיבו לזה, בפעם ה-200. מטורפת. בא לשם בפעם ה-200 לבקר, באחוזה, בכל, משלמת כרטיס, משלמת הכל, תראו לכם כמה השקיע עד היום בקיש הזה, אבל היא מביאה את הנכדות שלה, הנכדה אחת בת 10, השנייה בת 12, והכתב של העיתון מראיין את הנכדות, והנכדות אומרות, אנחנו לא יודעת מה הסבתא רוצה, זה לא מעניין אותנו, האלוויס הזה ולא השירים שלו, שום דבר, זה פשוט לא מעניין אותנו. לא מעניין אותנו. טוב, ענייני בריאות וטכנולוגיה, הועיל ואני עדיין עם ה-Newsweek, אז בואו נראה מה נותר כאן בעיתון ונתפנה לעיתונים אחרים. יש לנו כאן בעמוד 54-55 מדור חדש שנקרא The Tip Sheet, זאת אומרת דף הטיפים עם כל מיני חידושים טכנולוגיים, מדעיים או כל מיני דברים אחרים שתרצו, וטיפים נחמדים כאלה. אז קודם כל ישנו מכשיר חדש זה של חברת נייק, והוא בא בשני דגמים, אחד עולה $125, אחד $235, וזה אפילו לא נעליים, זה מין לשון מעובה כזאת שמצמידים לנעל. אז מה הדבר הזה נותן? יש בינינו שכאלה שהולכים על הליכון, הם הולכים על הליכון ומסתכלים בטלוויזיה או קוראים עיתון וסופרים קלוריות, ושם יש הליכונים שהם מאוד משוכללים והם נותנים לנו כל דבר, הם נותנים, אני יודע מה, את לחץ הדם ודופק הלב מה שרק תרצו. אבל יש כאלה בינינו שבאים ואומרים, זה לא זה, אני רוצה לצאת לטיול בחיק הטבע, ואתם יכולים לראות אותם מדי פעם, את הבייבי בומרס האלה, הולכים, מטיילים בפרדסים, בשדות, ברחובות של הערים, והם מאוד רוצים לדעת כמה הלכתי, כמה קילומטרים הלכתי, כמה קלוריות הוצאתי, מה. אז הנייק היותר פשוט, המכשיר היותר פשוט הזה, קוראים לו SDM, Tailwind, אומר לכם, אתם גומרים את ההליכה, הלכתם שעתיים, הורדתם את זה, ואז אתם יכולים להכניס את זה למחשב בבית, או לשעון היד הממוחשב, ואז אומר לכם, הלכתם כך וכך צעדים, שזה מתרגם לכך וכך מיילים, או כך וכך קילומטרים, שרפתם כך וכך קלוריות, וכן הלאה. היותר משוכלל נותן לכם, מה הוא לא נותן לכם? הוא נותן לכם
את, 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 את לחץ הדם כאמור, הוא נותן לכם כל מה שרק עולה על הדעת, מכניסים שם כמויות מדהימות של אינפורמציה, והוא תוך כדי ההליכה גם מעביר את זה לשעון, הוא מסונקרן עם השעון בתדר רדיו, ואז אתם הולכים ומסתכלים בשעון, ואתם מאוד באופן מדעי יודעים כמה הלכתם, כמה הוצאתם, כמה להמשיך ללכת, וכן הלאה וכן הלאה. זה דבר אחד. דבר שני, הצעות לנשים שהולכות לסלון, לעשות פדיקור או טיפול, כל מיני טיפולים כאלה. לא עלה אפילו בדעתי, יעקב, גם לא היה עולה בדעתך. אתה מגלח את השערות ברגליים לפני שאתה הולך לפדיקור? לא, אתה לא עושה את זה. אתה לא עושה את זה. טוב, אם היית עושה, לא הייתי מגלה לאף. הומור, הומור פנימי, לא לקחת ברצינות. עכשיו, נשים שהולכות לפדיקור, לטפל ברגליים למשל. המלצה מאוד חמה מן הלב, לא לגלח או להסיר שערות לפני שהולכים לפדיקור. בשום אופן לא. מדוע? כשאתם מגיעות לסלון, לטיפול, משרים לכם את המים באיזה אמבטיה, והמים מגיעים לגובה מסוים, נכון? המים האלה אי אפשר לגמרי לגמרי לסמוך עליהם, כי הם יכולות לפעמים, אם לא מקפידים הקפדה ממש פראית, ולא רוחצים ועושים סניטציה או אולטרה סגולי, אז המים האלה יכולים להכיל חיידקים. עכשיו, כשאת מסירה את שערות הרגליים, או מגלחת, או מה שלא יהיה, אז הפורוס, החורים המיקרוסקופיים של האור, חשופים, ואז החיידקים האלה חודרים בקלות לאור ויכולים לגרום לאינפקציות. ולכן כשאת באה לטיפול מן הסוג הזה, לעולם את הסרת השערות לעשות אחר כך, ולא לפני. זהו, זה טיפ, נכון? טיפ מעניין. טיפ מעניין. אני אקפיד לעשות את זה לפני הפעם הבאה שאני... ואיזמיר. טוב, מה יש לנו עוד? יש לנו כאן... U.S. News and World Report. U.S. News and World Report לפנינו, ו... הנושא המרכזי, ואנחנו נדבר עליו בהרחבה מחר, לא היום, הנושא המרכזי הוא מים. מה עתיד המים? זאת אומרת, גם, אל תשימו לב שעכשיו באירופה יש כמויות עצומות של מים, כי יהיו הרבה מקומות בעולם שבהם ישנה בצורת היום. בארצות הברית למשל, מי היה מעלה בדעתו? שחלקים גדולים מהחלקים החקלאים בארצות הברית מוקי בצורת. לא זו בלבד, אלא שהמים גם מזדהמים והולכים. ומופכים להיות יותר ויותר יקרים. וזה דבר שחייבים, חייבים, חייבים לתת עליו את הדעת, כי זה לא, סיפור לא פשוט. לא פשוט. אז על זה נדבר, אבל עדיין בעניינים אחרים, ב-US News and World Report, אנחנו עדיין בנושא הזקנים, אז אני רוצה להביא לכם נתון אחר. דיברנו על כך שמספר העניים בקרב בני ה-50 פלוס, ה-60 פלוס, ה-65 פלוס, הולך ויורד, אבל זה לא אומר שהוא נעלם. ועדיין לאדם זקן, יותר קשה להתמודד מבחינה כלכלית מאשר לאדם שנמצא בשיא כושרו ויש לו הכנסות שוטפות וכן הלאה וכן הלאה. התוצאה היא, כשמדובר בבריאות של קשישים, התוצאה היא שבארצות הברית לפחות, פחות ופחות קשישים נוטלים את התרופות כפי שהם צריכים ליטול אותן. מפני שביטוח הבריאות לא תמיד מכסה את הכל. והצעות שעוברו לסנאט ארצות הברית והקונגרס להעביר איזו חקיקה שתקל על זקנים בתשלומי תרופות, לא הועילו. שם החיים מאוד קשים בארצות הברית. אין כסף, אז אין בריאות. זה מאוד פשוט. והתוצאה היא שיותר ויותר זקנים נוטלים פחות ופחות תרופות למרות שהם זקוקים להן. זאת אומרת, יכול להיות אחד משני מקרים, מגיע קשיש או קשישה לרופא והוא ממליץ על איזושהי תרופה, אבל את התרופה קונים בבית המרקחת, זה לא קופת חולים שעומדים ומקבלים את מה שיש בסל התרופות. צריך להיכנס לבית המרקחת ולשלם, וזה הרבה כסף. אז או שלא קונים, או שקונים והרופא אומר ארבע פעמים ביום, אז לוקחים פעמיים ביום, כדי לחסוך כסף. ומה מספר הקשישים שכך נוהגים? הכי גבוה הוא בטקסס. 44% מהם לא נוטלים את התרופות כפי שצריך כדי לחסוך כסף, או לא נוטלים אותן בכלל. אחר כך, במדור המפוקפק הזה, באה אוהיו עם 40%, ואילינוי עם 35%, קולורדו עם 28%, חותמת את הרשימה המפוקפקת הזאת, מדינת קליפורניה עם 24%. אז זוהי אמריקה שיש בה הרבה הרבה חיוב והרבה הרבה עוצמה, ויש בה גם הרבה הרבה עצב. זהו.
יעקב, אתה זוכר מתי להכניס לנו את את המוזיקה המסיימת ולהביא בחשבון את הפרסומות והכל? כן, בסדר, טוב. אז אני מחזיק ביד את המהדורה האירופאית של ביזנס וויק, וגם השבוע, ואני חושש שאולי זה מה שהולך לקרות בעתיד, אני כבר לא יודע, יש לנו דאבל אישו. זאת אומרת, חוברת שהיא טובה מה-19 באוגוסט ועד ה-26 באוגוסט. זה מה שכתוב, ספיישל דאבל אישו. אולי אני טועה, אבל אני מספר לכם את כל זה כי כאן יש לנו בעמוד השער וגם במאמר הראשי הרבה מאוד עמודים שמחזיקים את עמוד השער שנקרא 25 ideas, זאת אומרת 25 רעיונות לעולם המשתנה שלנו, והם עוסקים בכל מיני נושאים. בין היתר, אני כאן בעמוד 72 רוצה להביא לידיעתכם כמה דברים מעניינים על עולם משתנה שאנחנו חיים בו, אבל לא תמיד מבינים אותו, לא תמיד יודעים מה קורה בו. ראו מה שכאן קורה, זה מאוד מעניין. אנחנו יודעים ובתי המשפט יודעים ומקבלים את הדבר הזה שאם בא מומחה ומעיד בבית משפט שזאת תביעת האצבעות של אדם זה וזה, אז זה מה שנקרא admissible. זה מקובל בבית המשפט, וכאן אפשר, החברה יכולה להפריד בין הנאשמים לבין התמימים לבין הזכאים וכן הלאה. לא בהכרח, אומר לנו המאמר, לא בהכרח. מעולם עוד לא נעשה מחקר שמנסה להוכיח באיזה מקרים ישנה תביעת אצבעות זהה לגמרי בני אדם. נכון שהסיכוי לכך הוא קטן מאוד, אבל הוא קיים. ושני מקרים שהיו גם בסקוטלנד וגם בארצות הברית מלמדים שגם גדולי החוקרים יודעים לטעות ועל סמך תביעת אצבעות להאשים את האדם הלא נכון. זה דבר אחד שצריך להביא בחשבון. דבר שני שאנחנו צריכים להביא בחשבון, שהתחזיות שלנו לטכנולוגיות מתפתחות לפעמים מצליחות ולפעמים לא מצליחות. כאן לדוגמה אנחנו ניקח את ה-High Definition TV, שזוהי דוגמה מדהימה. High Definition TV היא טלוויזיה שיש בה מספר כפול של פיקסלס. עכשיו, מה הם הפיקסלס האלה? פיקסלס, אם תיקחו זכוכית מגדלת ותתבוננו בצילום או בטלוויזיה, אז אתם תראו נקודות, נקודות, נקודות. הדמות שאנחנו רואים בטלוויזיה או בצילום היא למעשה מורכבת מהמון המון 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 נקודות שהן ברמה של לא ממש מיקרוסקופית, זכוכית מגדלת טובה מספיקה, אבל היא מספיק טובה כדי להטעות את העין במרחק של כמה, נאמר, חצי מטר, מטר, שלושה מטר, חמישה מטר, מה שלא יהיה. ואז אנחנו רואים תמונה. אגב, זאת הסיבה שאת הפיקסלס האלה אפשר להמיר מתמטית לספרות, ל-0 ו-1. ואז באופן דיגיטלי לשלוח, לצלם מן החלל, יכולה לשבת מצלמה דיגיטלית בחלל, לצלם איזשהו אובייקט, להמיר את הצילום לפיקסלס, להמיר את הפיקסלס ל-0-1, 0-1, ולשלוח בקרן רדיו בעשירית שנייה על כדור הארץ, ושם המחשב מפענח, ומיד אנחנו מקבלים את הצילום, שנקרא image במקום picture, big deal. מה זה משנה? זה אותו דבר. אותו דבר גם בקשר לצילומי גוף, מהפכה אדירה ויפה. עכשיו, ב-High Definition TV, יש מספר כפול של פיקסלס, והראייה שם היא כל כך חדה, שאני לא ראיתי אף פעם דבר כזה. אתה ראית, יעקב? וזה מדהים באמת. מדהים, אתה אומר, זה משהו, יפה. אני לא ראיתי, אבל ממה שאני קורא, נאמר לי שאם אתה, השחקן מחזיק שעון יד על זרועו, אז אתה יכול לראות למטה שכתוב Swiss made. עד כדי כך, שזה באמת מעורר תדהמה. אבל מה לעשות, מה לעשות ש-15 שנה, כל שנה באים האנליסטים ואומרים, הנה זה עומד להמריא, הנה זה עומד להמריא, הנה זה עומד להציף את העולם, ושום דבר לא זז. זה יקר מדי, זה דורש תחנות ממסר מיוחדות, אי אפשר להוריד את המחיר, ואנשים לא קונים, אנשים מסתפקים ממה שיש להם. מי יכול היה לנחש דבר כזה? אז הרבה מאוד אנשים השקיעו. צריך להיזהר מהדברים האלה. סיפור נוסף שהם נותנים לנו במדור המאוד מעניין הזה, הוא סיפור הסטלף. סטלף זוהי הטכנולוגיה של המטוסים החמקנים. אז אם תקשיבו, אומר לנו המאמר, לא אני, אם תקשיבו, אומר לנו המאמר לדוברים של Northrop Grumman Corporation, סליחה, החברות שמייצרות את ה-B2, המפציץ הבין יבשתי, הסטלף, הכנף המעופפת,
אז זה מין מטוס מדהים ששום רדאר לא יכול לראות. נפלא, טוב. אז אם הוא כזה מטוס מדהים שהרדאר לא יכול להבחין בו, תועילו להגיד לנו בבקשה אדוני, או רבותיי, המומחי הצבא, מדוע במלחמה ביוגוסלביה המטוס הזה לובה על ידי מטוסי קרב שעבדו עם ציוד אלקטרוני ששיבש את תחנות המקם? אלא אם תחנות המקם לא יכולות להבחין בו, בשביל מה צריך את המטוסים המלווים? מסתבר שהמטוס הזה הוא חמקן רק במידה מסוימת. אם בממוצע במטוס רגיל יכול להתגלות, נאמר, בטווח של 200 קילומטר, אז המטוס הזה מתגלה בטווח של 34 קילומטר. אם יש לך מערכת רדאר יותר רגישה, אז הוא מתגלה במרחקים יותר גדולים, ואתה לעולם לא תדע אם עומד מולך אויב מתוחכם, כמו למשל רוסיה, מה איכות הרדאר שלהם שבה היא יכולה לראות את הסטירף ומאיזה מרחק. ברור שאפשר לראות אותו. לא זו בלבד, אלא שהסטירף הזה גם מצפים אותו בחומר מיוחד שבולע קרני רדאר. אבל החומר הזה נבדק בקליפורניה, באזורים שבהם לא יורד גשם. ברגע שהוא נכנס לאזורים שיש בהם גשם, כל היתרון הזה עובד, והוא כן מתגלה למקם, וכן הלאה וכן הלאה. במילים אחרות, אי אפשר לתת אמון מלא בטכנולוגיה כזאת, למרות שעושים מזה הילולה גדולה, ואנשים עומדים פעורי פה ואומרים, הנה, הגענו למצב כזה. עד כדי כך שעכשיו ארצות הברית גמרה לפתח את מטוס הקרב האחרון שלה, ואומרים שזה יהיה מטוס הקרב המאויש האחרון, ה-F-22, שהוא נקרא Raptor, שהוא גם מטוס חמקני, והוא מטוס מעולה לכל דבר, רק הוא עולה 100 מיליון דולר חתיכה, פי שניים יותר מ-F-15. והוא עולה כל כך הרבה כסף, עד שבא הצי האמריקני ואמר, מויכל טויבס, אנחנו לא רוצים את המטוס הזה. אנחנו נסתפק ב-F-18 רגיל, ואנחנו נוסיף לו עוד ציוד לשיבוש מקם רגיל על מטוסים, ואנחנו נקבל את אותה תשואה בעשירית המחיר. ובהפרש הכסף נקנה לנו צעצועים אחרים. דוגמה. דוגמה נוספת היא מה שנקרא במחשבים ה-firewalls, הקירות אש. יש לנו חברה ישראלית שעוסקת בזה, שיש לה מוניטין עצומים בעולם, והם באים ואומרים, הבעיה עם ה-firewalls היא שאתה עובד עם המחשב ושולח מידע סודי לקליינט שלך או לפרטנר אחר בקצה הקו, ואתה כל כך בטוח שמהצד אף אחד לא יכול להגיע, שאתה גם מכניס אינפורמציה יותר מדי רגישה, יותר מדי. אז שוב, הביטחון העצמי הזה יכול בסופו של דבר לפעול נגדך. הרבה דברים מעניינים, כפי שאתם מבינים, לא את כולם אנחנו נספיק להעביר, גם לא מחר, בחלק השני של התוכנית, מיד אחרי חדשות השעה 9, אבל יהיה מעניין, כשם שהיה מעניין היום, אשוב ויהיה עמכם בחדר הזה או בתדר הזה, ביום שישי הבא, מיד אחרי חדשות השעה 9, ביום שבת, החלק השני, ב-9 בבוקר, כאן ברשת א', בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, אני יצחק נוי, שבת שלום.